לפני שנראה טבלה, הרבה טבלאות שקשורות לנתניהו שהבאנו ביוטיוב, נראה מה שמופיע בעטיפת עיתון השבוע בקהילה, פרשת משפטים, מאוד אקטואלי משפטים. אני מאשים, הוא בן לישראל הראשונה, האליסטית והשיבה, אך לא נרתע מלתקוף בחורי אף את חבריו, בהרי שהוא מכנה בגידת האליטות. בלי כוונה מוקדמת לכך, הרצאה שנצאה בפני בחירי האינטלקטואלים בישראל, הפכה את דוקטור משה ברנט לדובר המרכזי של עמך נגד תיקי נתניהו. מה שעושים בתיקי אלפים ויתיח בחבריו המומים יותר גרוע ממשפט רייפוס. היום הוא מבקש לגבש קבוצת משפיעים כדי לדרוש ועדת חקירה נגד הפרקליטות. כמובן שאפשר לראות את כל הפרטים בעריכות בעיתון הקהילה. בכל מה שנראה לכם טבלאות שאנחנו עשינו בזמן על נתניהו, ושמלמדות עד כמה הוא צודק. אם כן, נתחיל כמובן בטבלה מעניינת, פעם אחת בתורה, האשמת שווא ועלילה נגד נתניהו. אתה יודע שפעם אחת בתורה, האשמת שקר, כן, שקר, עם נתניהו, שזה מופיע, סטטיסטיקה מאוד גבוהה, אחד לאלפים, כלומר, הסיכויים שנתניהו יופיע עם ההופעה של האשמת שקר פעם אחת, כמובן זה רחוק מלהיות מקרי, כמובן שכל זה עלילה, רוצים להיפטר ממנו, אין דרך נכונה עם בחירות, אז עושים את כל ההקפות. כל זאת, טבלה מעניינת כמובן, טבלה אחרת גם, מעניינת זה, שלא לשכוח שנתניהו בית אפשיניים חץ, סליחה, נבחר לרבני ישראל לראש ממשלה ונתניהו ליכוד. רבותיי, צריכים לדעת שזה מאוד משמעותי. ראש ממשלה מנתניהו והגבלה לליכוד, שזה עצמו משמעותי. נבחר, ברור, נבחר, מה נדבר? שהוא המתאים ביותר. אחוזים גבוהים אומרים שהוא המתאים ביותר לנהל את המדינה. חזק, חזק את ישראל. גם פה סטטיסטיקה מאוד גבוהה, צריך לדעת שההופעה של נתניהו עם בנימין, לא פשוט, ברם בנימין ונתניהו וליכוד. כן, ללא ספק מדובר פה על רצון להוריד אותו, כיוון השמאל, מרס, שלא אוהבים את ה... שיטה שלו, ימין, ישראל, ארץ ישראל, בלי לוותר לפלסטינאים. יכול להיות, טוב, נמשיך הלאה ונראה גם משהו מעניין, וזה מה שאנו רואים פה, נתניהו חכם, כל אחד יודע שיש לו חכמה גדולה, לא ספק, ומה שרואים פה, לא יאומן, הופעה של חף בפשע, אור של חף בפשע, תופעה של אחרית הימים, והכל נובע משנאה, משנאה, זה מה היום, האידיאל, אין שום אידיאלים אחרים, הכל פועל רק לו ביבי ושנאה, ממש מפחיד. חוד בהגבלה, מאלו שמאחרי הכל השמאל, ה-small people, כן? השמאל זה שם שקשור למלאך של המלאך, הסם. שנקרא סמכל, בגלל שהוא נגד, נגד הכל, נגד אמונה, נגד השבת, מה שיש לנו היום. כל דבר, מרץ כמובן, במרץ פועלת. כל דבר, שקר תרחק, הרבה שקרים. כן, מה שרואים פה, שזה האשמה שהיא שקר, כן, יש פה האשמה של ראש ממשלה של נתניהו, וזה חף מפשע. הכל הוכחות ברורות. לדוקטור ברנט. נמשיך הלאה ונראה מה קורה פה. גם מופיע פה לפיד, מרס, וכל אלה כמובן
שמאשימים את כמובן הערבים, או מאוד שמחים, רעם, בלד, הוא. מאוד רוצים לפטר מנתניה, מקווים שלפיד ייתן להם מדינה, לא. כל זה הכל עניין של שמאלני, כן? זה מה שאומר פה, אתם, לפיד שמאלני, מרץ שמאלני, והרדיפה, רדיפה, רדיפת נתניהו, מעניין, רדיפת נתניהו, על ידי ישמעאל, על ידי מרץ, על ידי לפיד, השמאלנים, מעניין שמופיע שהוא בן ישי, כן, ידוע שהימים האלה, השנים האלה, שנים שעוברות למשיח, מה נעשה שהשטן חדש, השמאל, נמשיך הלאה, נראה משהו מעניין פה, גם רואים את חף מפשע בצורה יותר ביפה, חף מפשע נתניהו חכם, כמובן כן, דבר שלא תתם משפט, נו, משפטים, נמשיך הלאה, נראה, לצערנו זה הולך ביחד, תכף נראה דילוג שגם טראמפ וגם נתניהו נרדפים על ידי השמאל, דמוקרטים, דמוקרט גימטרי השטן. והיכול להיות יום היסטורי, נשיא הסדר הציגו תוכנית השלום. טראמפ, ישראל עשה צעד גדול, ירושלים תישאר בירתם חלק של ישראל, דבר שוודא שלא יהיה, של לפיד, כנראה שלא יהיה, אבל אם יהיה ראש ממשלה, נתניהו, תוכנית נהדרת, ישראל תחיל את הריבונות על בקעת הירדן, השבים יודעים ביודעי שמו, החלת הריבונות לא עולה עצמם שלנו, ברור שהשמאל, או מרס, אפילו הוא, ודאי, מאוד לא ירצו את זה, אבל הפסדנו, הפסדנו זמן ואפשרות, אבל זה השטן, מה נעשה? השטן חזק היום. נמשיך הלאה ונראה גם, השמעת שקר, זה מה שראינו, דרך אגב, מה עושה את הטבלה של השמעת שקר משמעותית? בגלל שרק פעמיים בתורה השמעת שקר, הפגישה הכי טובה השמעת שקר, נתניהו, ונתניהו הופיעות אחרות, מאוד לא פשוט, כן? אמרנו כבר הרבה פעמים שהטבלה הזאת, כמו התוכנה שהם משתמשים בה, היא תוכנה של דוקטור רוטנברג, עוד אחרי ההוצאות, והוא עצמו מדען מרוסיה, כמו פרופסור ריפס, פרופסור ריפס ראה את התופעה הזאת, הוא בדק בגלל שזה אמת למיטה, תורה משמיים, חזר בישובה שמה, והוא בנה תוכנה, וגם כתב ספר באנגלית, אולי טרוס, הכל אמת, ספר מאוד מאוד מעניין על הקודים בתורה, וכל דברים פה, כן, השמעת שקר, אילנת, עוד פעם בזמנים שהרואים למשיח, השטן עובד קשה להפריע. מה שרואים פה זה גם מעניין, רואים פה הופעה שאשמת שווא, מעניין, אשמת שווא של השמאל כמובן, של מרץ ומשפטים, מעניין, ואשמת שווא שמאשים את נתניהו. מי עומד בראש? ליברמן. ליברמן הופיע פה ידוע, השנאה שלו לנתניהו. ברורה וגדויה. נמשיך הלאה ונראה מה שמופיע פה. זה הכתב האישום, כן? כתב האישום לראש הממשלה בנתניהו, כתב האישום המחוזי. כן, זה בדיוק דרך אגב. בדיוק רוצים להראות שזה בדיוק ה-28 ל-20. שזה בדיוק, ממש בדיוק, עם היום ההיסטורי. כן, היום ההיסטורי שיכול להיות נהיות היסטורי. כן, לכן נתגשנו 28 לראשון ל-20, ועשמנו, פשוט רואים איך השטן, מנדלבליט, נציג שלו עם השמאל ביחד, יבואו מיד, נבלו, אוי אוי אוי, טראמפ ונתניהו, אוי אוי אוי, הולכים לעשות תוכנית 100, אוי אוי אוי, הולכים לעשות, לתת ירושלים, מיד מיד רס עם התיק שם על איפה לצלח הדין ואמר מהר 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 השמת נתניהו כתב אישום נגד נתניהו מיד מיד כן היום הוגש את המשפט המחוזי בשלם כתב אישום נגד ראש הממשלה חבר כנסת בנימין נתניהו בגין עבירות של חשור מרמה ולמונים פרשת 4,000 בגין עבירות של מרמה פרדינו בשורת 1,000-2,000 מותן ביצע לחירורה, אנחנו כידוע כבר שהשוחד הזה כבר הלך, נעלם. בכל זאת, מחפשים עוד ועוד, צריך לחפש בצוללות, ולא ימצאו מה שהשמה חדשה, אוי אוי אוי, כל השמות חס ושלות הולכות לאיבוד. אם כן, מה אומר עורך דין יורם שפטל, ערוץ 7,
לא תהיה עסקת טיעון גרועה יותר מזו. עורך דין שפטל קורא לנתניהו להמשיך במאבקו המשפטי, המקליטות לא תחתום על עסקה ללא קלון כמקטיים מסילוקו, זה ברור, כן? נו, אין כידוע שהוא באמת יותר על זה, אומרים שעשה בסכן, אבל מי יודע, המשפט הזה, כמו גם מסכן גם הנשיא קצב, גם שעלילות עליו, היי, הכל שקר וכזב, רק להיפטר, קצב, מה זה הוא? מאמין, הוא מאמין שומר שבת, כדי להיפטר ממנו נשיא כזה, לא צריכים. טוב, יש לנו היום, ידיעתי, עם כיפקת על הראש, טוב, נמשיך הלאה. בכל זאת, מאוד מעניין, נראה את הטבלה של רדיפת נתניהו, שמרדיפה זה מינימלי בכל התורה, נתניהו יותר, אבל בשעה הכי טובה בתורה של מרדיפת נתניהו, ב-13 פסוקים בספר דברים, שלפי הגאון בווילנה, כנגד הלב שלנו, כלומר, רדיפה של נתניהו כל כך ברורה, אתם רואים פה, איזה ספר דברים, פרק אחד, כמה פסוקים, מזין עד כף בית, לא יאומן, מה מופיע פה? רדיפת נתניהו, כן, רדיפת נתניהו, על ידי השמאל, על ידי מרס, לא יאומן, השמאל, הכל מתוך שנאה, לפיד, שאתה צריך לדעת, מי שקצת מבין בקודים בתורה, הקבלות, לפיד, ועתיד, יש עתיד, כן, שמופיעים פה ביחד עם רדיפת יחמיה, נתניהו הזה זה אחד למיליוניה. בכל זאת, כפי שאמרנו, כדאי לקרוא טוב טוב את המאמר בעיתון הקהילה, ממש מקיף את זה דוקטור ברנט, ממש מעביר את הדברים. שעת משפטים זה הזמן האידיאלי לקרוא את זה. טוב, זה מה שדברים אחרים שאמרנו, גם יש פה הרדיפה, גם רדיפה, טראמפ ונתניהו זה אותו דבר, כן, שניהם אותו דבר, יש פה נתניהו וגם זה טראמפ, גם מאוד מעניין, יש פה רדיפת נתניהו וטראמפ, מגיפה הבאה, זה אגב שבן יוסיף, אנחנו מסבירים שזה קשור קצת, אבל שמאל והערבים כמובן שמחים כמובן לפטר מנתניהו, אבל זה הכל פוליטיקה, הכל שקר וכזב. הנה גם יש לנו פה כמו שראינו, חף מפשע, אני החכם, חיצה הימים, דרך אגב, מטיוב שעשינו, אבל לציין לא ברור, אבל המרכז זה שדונלד טראמפ ונתניהו נרדפים, ברור שנרדפים על ידי השמאל, על ידי הדמוקרטים. אם כן, טבלאות מעניינות, אקטואליות מאוד, ומאוד משמעותיות, מי שקצת יבדוק, שיודע קצת מה זה קודם בתורה, יבין שחף פשע פעם אחת מופיע בדיוק עם זה, הכל מאוד משמעותי ומראה התורה היא תורת אמת, הגילוגים הקודמים שבתורה וכבר רבנו בכר השתמש את זה לפני 800 שנה על סוד המולד של הירח, אפשר לראות הרבה על זה, זה חלק מהלימוד של התורה, מקבלה, רמושה כותבר, אבולפיה, הרוקח על התורה לפני מאות בשנים, מביאים כבר את הלימוד הזה של קודם בתורה, שלמעשה זה הבלופין של הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה, כלומר בתורה יש כל הפוטנציאל של הבריאה, 6,000 שנה, מה יהיה, מה יקרה, והכל כמובן תלוי בבחירה החופשית, ההתנהגות של ישראל, וכל הטבלאות מאוד מעניינות ומשמעותיות, שנותנות חיזוק גדול ביותר לדוקטור ברנט, כן? כדאי לקרוא את זה, את המאמר והקהילה של משפטים. כן, טבלה חשובה, טבלה חשובה מעניינות ואקטואליות מאוד לימים האלה.